היא בת, הוא בן. היא תקבל ברבי, והוא את איירון מן. במגרש הוא ישחק, והיא תעודד. בצבא הוא יסתער, והיא תתמוך. רגע, אולי הגיע הזמן לחשוב אחרת ולאתגר את ההבחנה בין נשיות וגבריות? מגדר רלוונטי בכל תחומי החיים, בעולמנו הפרטי, הציבורי והחברתי. בואו ללמוד בתוכנית ללימודי נשים ומגדר של האוניברסיטה העברית. אנחנו נערער את המובן מאליו המגדרי, נעניק שפה חדשה ומשקפיים חדשים לעולם ולעצמכם, ונחבר בין העולם התיאורטי למעשי. אנחנו אקטיביסטיות ומעניקים מלגות על מעורבות חברתית פעילה. לתלמידי שנה א', אנחנו מציעות חטיבות לימודים במדעי הרוח, החברה והמדעים המדויקים. תלמידות ותלמידי שנה ג' מוזמנות להירשם לתוכנית המוסמך החדשה שלנו או לתוכנית ההתמחות. אנחנו מזמינות אתכן ואתכם להעז ולחשוב אחרת, כי כתוב שזכר ונקבה ברא אותם, אבל לא שישארו כך.